שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שראינו תיאוריה, הגיע הזמן לעצור טיפה ולפתור כמה תרגילים. אז בואו נתחיל. אבל תחילה ניזכר בתיאוריה שראינו. אז יש לי V מרחב וקטורי מעל לשדה F, T מביא v ל-V אופרטור לינארי. יש לי B ו-S שני בסיסים של V. אז מטריצת המעבר P מ-B ל-S היא הפיכה, ובנוסף ההופכית שלה P מינוס 1 היא מטריצת המעבר מ-S ל-B. בהינתן בסיס B ומטריצה הפיכה A, תמיד אפשר למצוא בסיס S כך ש-A משמש את מטריצת מעבר P מ-B ל-S. לכל V ב-V מתקיים מטריצת המעבר P מ-B ל-S כפול הקורדינטות של V לפי S שווה לקורדינטות של V לפי B, כלומר אם P מעבירה את הבסיס B לבסיס S, את הקורדינטות היא מעבירה דווקא הפוך מ-S ל-B. לכל אופרטור לינארי T מ-V ל-V ובסיס B שניקח, מתקיים מייצגת של t לפי b כפול קורדינטות של v לפי b נותן את הקורדינטות של התמונה לפי b ואם p מטריצת מעבר מ-b ל-s אז המטריצה המייצגת את t לפי s שווה ל-p מינוס 1 t, b, p כלומר בינתן מטריצה מייצגת לפי b אם אנחנו מעוניינים במטריצה מייצגת לפי s זו הנוסחה לחשב אותה כאשר המטריצה p מטריצת המעבר ל-S. וכאמור בשיעור הזה נפתור כמה תרגילים. אז בתרגיל הראשון יש לי את v להיות r3 ויש לי b בסיס של v. שימו לב, מאוד דומה לסטנדרטי, אבל זה לא. הוקטור הראשון הוא לא הראשון של הסטנדרטי. יש לי T מ-v ל-v, אופרטור לינארי שמוגדר על ידי המטריצה המייצגת את t לפי הבסיס b היא המטריצה הכתובה כאן, כלומר לא נתון t באמצעות נוסחה, נתון t באמצעות מטריצה מייצגת לפי בסיס b. אנחנו לא זקוקים לנוסחה אם יש לנו מטריצה מייצגת ויש לנו את הבסיס. אז מה אנחנו רוצים לעשות עם הנתונים האלה? בסעיף הראשון נתון לי ש-v שווה ל-3,2,1, אני רוצה למצוא את וקטור הקורדינטות של התמונה של v לפי הבסיס b. אני לא רוצה את התמונה, אני רוצה את הקורדינטות של התמונה, לפי הבסיס B. אז איך נעשה את זה? נשתמש במשפט שלנו. T לפי B, V לפי B, שווה ל-T-V לפי B. המטריצה מייצגת כבר נתונה, וקטור הקורדינטות של V לפי B, לא בעיה לחשב כי V נתון והבסיס נתון, נכפול את שניהם, ומה נקבל? בדיוק את מה שאנחנו רוצים, את הקורדינטות של התמונה לפי B. אז הנה. איך מחשבים את v לפי b? לוקחים את v, 3, 2, 1, וכותבים כצירוף ליניארי של אברי הבסיס b, אלפא כפול הראשון, ועוד בטא כפול השני, ועוד גמא כפול השלישי. פותרים את המשוואות, והנה מה מקבלים. אלפא שווה 3, ביטא שווה 2, גמא שווה למינוס 2. ולכן, וקטור הקורדינטות של 3, 2, 1 לפי b שווה ל-3, 2, מינוס 2. זהו. יש לי את המטריצה המייצגת, יש לי את הקורדינטות, נשאר לנו לכפול. t לפי b כפול v לפי b שווה המטריצה ששם כפול 3, 2, מינוס 2 ומקבלים 1, 5, מינוס 6. ולפי המשפט 1, 5, מינוס 6 שווה ל-T, V לפי b, וזה בדיוק מה שביקשו מאיתנו. לא ביקשו את התמונה, ביקשו את הקורדינטות, ולכן אחרי המכפלה עוצרים. לא צריך למצוא את התמונה כי לא ביקשו. הלאה. אותם נתונים עוברים לסעיף ב', מה רוצים עכשיו? למצוא את המטריצה המייצגת של t לפי הבסיס הסטנדרטי, e E הוא הבסיס הסטנדרטי. טוב, איך נעשה את זה? יש לנו נוסחה שמקשרת, מטריצה מייצגת לפי בסיס אחד למטריצה מייצגת לפי בסיס אחר, והנה המשפט, לפי המשפט, t לפי שווה p מינוס 1 tb p, כאשר, איך ממקמים את הבסיסים? פה כתוב b, b לפי e, כלומר p היא מטריצת המעבר מ-b ל-e, ולכן p מינוס 1 היא מטריצת המעבר מ-e ל-b. בדרך כלל מחשבים את אחת המטריצות, ואז מחשבים את ההופכית שלה. במקרה שלנו, בגלל שהבסיס b הוא כמעט הבסיס הסטנדרטי, יותר קל לחשב גם את p וגם את p מינוס 1 לפי ההגדרה של מטריצות מעבר. אז בואו נתחיל מה מהמטריצה p. כדי למצוא את p, שזה מעבר מ-b ל-e, כותבים e באמצעות b. את הסטנדרטי באמצעות b. e1 שזה 1, 0, 0, איך מקבלים אותו? זה בדיוק לקחת את v1 ולהחסיר ממנו את v3. כלומר, v1 ועוד 0, v2 מינוס v3. ושימו לב שv2 וv3 זהים ל-e2 ול-e3, ולכן E2 יהיה שווה 0 ו-1 ועוד 1 ו-2 ועוד 0 ו-3, ו-3 e יהיה שווה ל-0 ו-1 ועוד 0 ו-2 ועוד 1 ו-3. זהו, את המקדמים נשים בעמודות. מטריצת המעבר P מהבסיס B לבסיס E שווה 1, 0, 0, 1, 0, 0, מינוס 1, 0, 1. עכשיו, אנחנו רוצים את המטריצה P מינוס 1. במקום לחשב את ההופכית, פשוט נחשב ישירות מטריצת מעבר מ-E ל-B, כלומר, כותבים B באמצעות E. אה, אבל לכתוב אחר באמצעות סטנדרטי, זה לכתוב את האחר בתור עמודות. כלומר, כותבים את b כעמודות המטריצה p-1. וסיימנו, לא צריך להצמיד את i ולדרג. לכן, מי זה p-1? לכתוב את הבסיס הזה כעמודות 1, 0, 1 עמודה ראשונה, 0, 1, 0 עמודה שנייה, 0, 0, 1 עמודה שלישית. זהו, עכשיו שיש לנו את כל שלוש המטריצות, כל שנשאר לנו לעשות זה לכפול אותן בכיוון הנכון. אז הנה שוב הנתונים שלנו, ולכן t לפי e שווה p מינוס 1 T B P, נציב את שלושת המטריצות שחישבנו, נתחיל מלכפול את שתי הימניות, נקבל את זאת, נכפול אחר כך את 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 1 במטריצה שקיבלנו, ומקבלים את התוצאה הזאת, ולכן לסיכום, t לפי e זו המטריצה שיצאה לנו כאן, מינוס 2, 2, 3, 2, 0, מינוס 1, מינוס 4, 1, 5. זהו. ממשיכים עם אותם נתונים לסעיף השלישי והאחרון. הפעם אומרים לי שהוקטור u לפי b, הקורדינטות של u לפי הבסיס b זה 3, 2, 1. זוכרים? בסעיף א', 3, 2, 1 היה הוקטור שלנו. הפעם, 3, 2, 1 זה וקטור הקורדינטות של וקטור אחר u לפי הבסיס b. מי זה u? נו, זה בדיוק מה ששואלים אותנו, למצוא את u וגם את t של u. אז איך נעשה את זה? שימו לב שאנחנו נמצאים כרגע ב-R3, ב-FN, לכל וקטור W ב-FN, וקטור הקורדינטות שלו לפי בסיס סטנדרטי זה תמיד הוקטור עצמו. וקטורי הקורדינטות נמצאים ב-FN, כל עוד אני ב-FN, וקטור קורדינטות לפי סטנדרטי מתלכד עם הוקטור עצמו. מאחר ואנחנו ב-FN, וקטור קורדינטות לפי סטנדרטי, והוקטור זה אותו דבר. לכן נוכל לעבור עם מטריצות מייצגות לפי סטנדרטי ולקבל את הוקטורים עצמם. אם כך, אם אני אקח את u לפי b שנתון ואני אכפול משמאל במטריצת המעבר מ-e ל-b, מ-e ל-b וקטור קורדינטות לפי b ייתן לי וקטור קורדינטות לפי e, אבל וקטור קורדינטות לפי e שזה סטנדרטי זה הוקטור עצמו, לכן אם אני אקח את b-1 שמצאנו בסעיף הקודם ואני אכפול ב-u לפי b שנתון לי פה, אני אקבל את u לפי סטנדרטי שזה u עצמו. ולכן בואו נעשה את זה, זו הייתה מטריצת המעבר מ-e ל-b, כופלים ב-u לפי b שנתון 3, 2, 1, ומקבלים 3, 2, 4. לכן 3, 2, 4 זה הוקטור u לפי סטנדרטי, שזה הוקטור עצמו. לכן u שווה ל 2, 4. עכשיו אנחנו רוצים את t של u. t של u זה בעצם t של u לפי סטנדרטי, אבל t של u לפי סטנדרטי זה המטריצה המייצגת לפי סטנדרטי, שמצאנו סעיף קודם, כפול u לפי סטנדרטי, שמצאנו הרגע. לכן, ניקח את המטריצה שמצאנו לפי סטנדרטי, נכפול בווקטור 3,2,4,3,2,4, שזה u לפי e, והתוצאה היא 10, 2, 10. 10, 2, 10. זה t לפי e, אבל אנחנו ב-fn, ולכן t לפי e זה t כי e סטנדרטי, ולכן מצאתי גם את התמונה של u. כלומר, אם אני אקח את הוקטור u, שהוא 3, 2, 4, ואני אפעיל עליו את t, שהנוסחה שלו לא ידועה, אני אקבל תמונה. מי היא התמונה? 10, 2, 10. זהו, בואו נעבור בתרגיל מספר 2. כאן נתון לי v שזה r2 x מרחב הפולינומי ממעלה לכל היותר 2. נתון לי B, הבסיס 1 ועוד x ועוד x בריבוע 1 ועוד x ו-1 זוכרים? הבסיס המשנה לסטנדרטי. מה עוד נתון לי? t מv לv מוגדר על ידי. המטריצה מייצגת את t לפי הבסיס b היא המטריצה שכתובה פה. שוב, נתונה המטריצה מייצגת לפי בסיס כלשהו ולא נתונה הנוסחה. לא זקוקים לנוסחה בשביל לעבוד. מה אנחנו רוצים לעשות עם זה? בסעיף הראשון אנחנו רוצים להראות ש-T הפיך ומתקיים ש-T מינוס 1 שווה ל-T. טוב, איך נעשה את זה? כדי להראות ש-T הפיך, כל מה שצריך לעשות זה ש-T הפיך אם ורק אם איזושהי מטריצה מייצגת שלא הפיכה. הנה נתונה לי פה מטריצה מייצגת ואני צריכה להראות שהיא הפיכה. מאחר ומדובר במטריצה 3 על 3 והיא מדרגה 3, משולשת, מדורגת. מדרגה 3, הרי שהמטריצה t לפי b הפיכה. t לפי b הפיכה, גם t הפיך. זהו, הוכחנו ש-t באמת הפיך. עכשיו, בואו נראה ש-t מינוס 1 שווה ל-t. איך נעשה את זה? הרי t לא נתון. Mm, אנחנו לא צריכים את t. יש לי מטריצה מייצגת לפי b, זה מספיק לי. אני יודעת שהמטריצה מייצגת לפי b של ההופכי, זה פשוט להפוך את המטריצה. זה t b במינוס 1. אז בואו נחשב את t b במינוס 1. נקבל מייצגת של ההופכית לפי b. ומה נרצה לקבל כדי להראות ש-T מינוס 1 שווה ל-T? נכון, נרצה להראות שההופכית שווה לאותה מטריצה. כלומר שההופכית של t לפי b שווה ל-T לפי b, ואז ההופכית שווה למקור. אז בואו נעשה את זה, ניקח את המטריצה, נצמיד את i, תחילה נאפס את מינוס 1 מפה ואת 1, אחרי זה נאפס את 2 באמצעות מינוס 1. נשאר לנו לכפול במינוס 1 את אברי השורה השנייה, והנה מה קיבלנו, tb במינוס שווה ל 1 שווה ל-1, 2, מינוס 1, 0, מינוס 1, 1, 0, 1, 0, 0, 1, רגע, זה בדיוק tb, אם כך קיבלנו ש-t מינוס 1 לפי b זה t לפי b, אותה מטריצה מייצגת לפי אותו בסיס ולכן מדובר באותה העתקה, t מינוס 1 שווה ל-t. כמובן נשאר עם אותם נתונים, ועכשיו אנחנו רוצים לעשות. למצוא את t לפי s, מטריצה מייצגת לפי הבסיס s, כאשר, מי זה הבסיס s? s1 זה 1 ועוד x ועוד x בריבוע, s2 זה 3 ועוד x ו-s3 זה x בריבוע. איך נעשה את זה? יש לנו נוסחה שמקשרת מטריצה מייצגת 1 למטריצה מייצגת שנייה. לפי הנוסחה, t לפי s שווה ל-p מינוס 1 T tbp, כאשר, פה כתוב b גם פה, לכן p זו מטריצת המעבר מ-b ל-s. צריך לכתוב את s באמצעות b. אהה, לכתוב את s באמצעות b זה לא כל כך מסובך. אמנם b לא סטנדרטי, אבל b הוא המשנה לסטנדרטי. לעבוד עם המשנה לסטנדרטי לא כל כך מסובך. בואו נעשה את החשבונות. s1 שווה ל-1 ועוד x ועוד x בריבוע, שזה בדיוק b1, לכן s1 שווה ל-1 b1 ועוד 0 b2 ועוד 0 b3. b2 שווה ל-1 ועוד x. סליחה, s2 שווה ל-3 ועוד x. איך מקבלים את 3 ועוד x באמצעות הבסיס הזה? נכון, הראשון לא צריך כי אין ל-x בריבוע, לוקחים את b2 ועוד פעמיים b3. 0 b 1 ועוד b2 ועוד פעמיים b3. ו-s3 שווה ל-x בריבוע. איך נקבל את x בריבוע? b1 פחות b2, ולכן? זה b1 מינוס b2 ועוד 0 b3. זהו, כל שנותר זה לכתוב את המקדמים בעמודות. לכן מטריצת המעבר p מ-b ל-s שווה העמודה הראשונה 1 0 0, העמודה השנייה 0 1 2, העמודה השלישית 1, מינוס 1 0. עכשיו אין ברירה, צריך לחשב את p מינוס 1. משאירה לכם לעשות את החשבונות. ומקבלים ש-p מינוס 1, שזו מטריצת המעבר מ-s ל-b שווה לחצי, 2, 2, מינוס 1, 001, 0, 0, 1, 0, מינוס 2, 1. אתם יכולים לחשב את ההופכית לפי המטריצה הצמודה, או פשוט להצמיד את i ולחשב את ההופכית. זהו, הנה שלושת המטריצות שלנו. עכשיו, בשביל לקבל את t לפי s, נכפול בסדר הנכון. נכתוב את המטריצות. פי מינוס 1 זה חצי כפול המטריצה הזאת, אחר כך מגיע t לפי b שנתונה בשאלה, ואחרי זה מגיע המטריצה P שכתובה לנו פה. שוב, נכפול קודם את שתי אלה, סתם מתוך נוחות, מה שחשוב. כפלתי את הימניות, התוצאה תישאר בצד ימין, לא להתבלבל. ולכן אני מקבל את חצי כפול המטריצה הזאת, כפול התוצאה של המכפלה. נכפול עכשיו את שתי אלה, נקבל את התוצאה הזאת, נכפול בחצי וקיבלנו 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, מינוס 1. אה, שוב יצא לנו מטריצה אלכסונית. איזה כיף שאנחנו מגיעים לאיזשהו בסיס שבמקרה, או שלא, נותן לנו מטריצה אלכסונית. Mm, אתה שואל אם תמיד יש מטריצה אלכסונית? שאלה מצוינת. לצערנו, לא. לא תמיד אפשר למצוא בסיס שייתן לנו מטריצה אלכסונית. כמובן שזו שאלה מאוד מעניינת שבה נעסוק בפרק הבא, אבל בשביל זה יש לנו עוד קצת זמן. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.